כמה חללים טבעיים גם בחלקים העליונים, אבל אין בהם סימנים לזרימה אמיתית. זה בכל זאת איזשהו עדות לאיזשהו מפלס תת-קרקעי בתקופות גיאולוגיות קדומות לפני שהייתה עשרה, אבל יש פה קצת, אבל זה לא מוציא מים. אין פה טרוורטין שאומר לנו שהיה פה מעיין והוא הלך מפה. המעיין נמצא פה מתחת לרגליים שלנו, לאורך למעשה איפה ששימון הולך הוא מתחיל. בסדר? פעם בכמה זמן יש פיר שנועד לנקות את החומר, והוא בפחות לבין. מספיק שיש מים משתקפים, זה מספיק. לא צריך לכוון את זה. רואים את השמש. איזה מסלול הם עושים? בגליל התחתון. אה, הנה יש מים. יודעת אולי להציף שלטים, לגבות כסף מתורמים, אבל יותר מזה היא לא יודעת לעשות. אולי אנחנו צריכים להעיר לה, זה פייסבוק, זה של הפייסבוק שלה, נכתוב לה. את חושבת שזה יעזור? מי יודע. אם תגידי שיש לך איזה עיזבון גדול, ובזכות הטיפול שלהם יבואו להם כמה מיליונים שיאפשרו למנכ"לים שלהם לנסוע בג'יפים, אולי מישהו יענה לך, אם לא. כן, כן, ברור. הוא מנכ"ל הקק"ל, לא צריך לזלזל בו חס וחלילה. יפה. כן, קיימת שאין לה מושג מה היא עושה בכסף. אבל היא עושה. המערכת הזאת, העמותה שוצאת גם, מפרנסים אתכם הגיוניים. כמובן, ברור, זה דבר חשוב מאוד, ומה היו עושים אם לא היו כמה מיסיונרים, מה יד לאחים היו עושים? היינו מסגנים באותו, זה היה בקופה יפה מאוד. זהו. ועל זה אמר שלום חנוך כמובן. האזרח הקטן, שלום גדול. כן, טוב, בסדר. הציבור מטומטם, ולכן הציבור משלם. וכולי וכולי וכולי. רגע, היה להם מערכת עם ברזים והכל שמודים? לא, לא. פה לא, אבל עם ברזים. לא, אבל בכפרים. אנחנו מדברים על אתר רומי. היום אנחנו לא מטיילים באמאוס, בסדר? לא מגיעים אליה, זה אולי דבר שהמתים באמת צריך לעשות, אני... לא, אבל זה שימש את הכפרים עד 67, נכון? ולהם היה ברזים, משאבות והכל. משאבות לא צריך להגזים. אבל ברזים. אז גם ברזים לא היה להם. אין שום אבות, לא משאבים. ברזים, על מה אתם מדברים? עד 67. עד 67. חבר'ה, אנחנו בירושלים לא היו ברזים, אז פה היו ברזים. איפה ברזים? הברזים היחידים שהיו בירושלים ב-67, במזרח ירושלים, זה מערכות שהכניסו הבריטים
הירדנים פשוט לא תחזקו את המערכת הזאת, לא הייתה להם יוזמה נוספת. אז אם הבריטים לא בנו, אז לא היו מתרוזים. 2500 איש זה בתקופה האחרונה? כן, עד 67. ביוני 67 מגרשים מפה את התושבים. לא מגרשים, הם הלכו. כן, בהחלט הם הלכו. הם הלכו? לספר לך מה עשו? אני, במקרה הזה... ערב, בלילה, באו משאיות, אמרו תעלו, וזהו. הגיע הזמן. לא אמרנו כלום, אני רק אומרת מה היה. דבר ראשון, בואי נגיד לה. אנחנו לא יודעים מה היה, הם הלכו. כמה התייחסות שונה בין הדברים. החבר'ה של יאלו, שהיו מעורבים חזק בטבח של חללי התקפות מבצע בנון, ברחו. ברחו לגמרי. החבר'ה, שזה החלק כבר המזרחי יותר. החבר'ה שפה לא היו ברורים, הם גם היו די בחשש גדול, ותמרצו אותם לנושא. מה שהיה זה שבלילה שאחרי, את לא רואה ופוצצו את כל הבתים? כן. הלילה שאחרי, הבחור שפיקד על הפיצוץ קוראים לו שמשון בונקר, הוא היה סטודנט שלי. כן, עשו את זה בדרך כלל, בניגוד לכמות ערביות, אף אחד לא נראה פה. אבל כן, לא פינו את חיות הבית, פינו את הבתים על החיים. אבל מותר לי לצטט בחור מאוד מאוד נחמד מקיבוץ נען שכבר לא איתנו. שאלתי פעם את שמריהו, מה אמרת להם בלוד שגרם להם לקרוח? ושמריהו אמר לי את זה בערבית, בואו אני אתרגם אתכם בצורה חופשית בעברית. הערבית שלי אשכנזית מדי. הייתי עושה לכם מה שאתם הייתם עושים. בדיוק. אנחנו הולכים לעשות לכם מה שאתם רציתם לעשות לנו. וערבי לוד, כאמור, הם ידעו מה לוד. כנסייה. בלוד היה להם תמריץ גדול. מה, אתה באמת מאמין ידוע, אבל עכשיו היה... הוא סיפר לי את זה. זה היה בן אדם שירד דיבר עם מישהו. בלוד. מה? הם פחדו, זה מה ש... לא, פחדו, פחדו, אבל... אבל חייה גם ש... אריה, הם חזרו, אחרי מה שהם חזרו, אמרו להם שכחתם דבר אחד. אני לא... הם חזרו. אני רוצה להגיד לך רק דבר אחד, אתם שוכחים דבר אחד. אם אנחנו היינו נופלים את זה בידיים, לא היינו שואלים אותך בכלל. חבר'ה, אנחנו חיינו במזרח התיכון. נכון. ובגרמניה יותר טוב אותו? לא, לא. ובפולין אותו דבר אצל היהודים. אתה אל תערב הורים, בסדר? אל תערב הורים. אבא מגרמניה ואימא מפולניה, אל תעשי. אבל לא, אני אומר, במזרח התיכון, אלה יכולים... אני קורא עכשיו ספר על השואה. את שני השלבים של הכיבוש לא, ומי נלחם בכיבוש לא, ומי היו הכוחות שעבדו שם. כן, בוא נזכור שבאמת. בשלב הראשון שתי הערים נכנעו, בשלב הכניעה רמלה לגמרי נכנעה, ולוד היה קצת ירי, ומיד אחרי זה חבר'ה של יפתח נכנעו. כן. עכשיו היה השלב השני, שבו משוריינים של הליגיון, יצאו מהמשטרה שלנו, בית נבלה, כן. עשו סיור אלים, מה שנקרא, נכנסו בשיירה תוך ירי משמעותי מאוד, ומה שקרה זה שתושבי לוד, לא תושבי רמלה, תושבי לוד הוציאו את הכלי נשק שהיו כמעט בכל בית והתחילו לירות, ונהרגו במכה הראשונה שלושה חיילים, חבר'ה, זו חטיבת יפתח אחרי הקרבות הנוראים של הגליל, הגדוד הרביעי שאכל את האבדות של נבי יושע ושזה היו חבר'ה חמים מאוד, ואז היה ירי של אמצעי נונטט על המסגד שבו היו הרבה מאוד אנשים והיו שם הרבה מאוד הרוגים. כשהתחילו להוציא את הגופות והתחילה גם תגובה מאוד קיצונית של החבר'ה של יפתח, שרובם היו השומר הצעיר אפרופו. זה ברור. הם היו הכי... החבר'ה האלה, ואז בשלב הזה התחילה בריחה גדולה מאוד, מפני שאמרו להם שעל פי אמנת ג'נבה, אמנם ג'נבה זה של האשכנזים, אבל על פי אמנת ג'נבה, אם נכנעת והרמת עוד פעם נשק נגד האויב שלך, נגד מי שנכנעת, מותר להוציא אותך להרוג את זה על פי דין. זו הסיבה שלמשל טייס שנפל בשבי או שיעבור לתובלה או שלא יטוס יותר כטייס קרב. בעיקרון כל לוחם שנפל בשבי יכול לשרת לא נגד אותה מדינה, זאת אומרת יכול, למעט חבר שלי, זה שניידר אחד שהיה בשבי הסורי ואחר כך
נקם בהם בחמישה מטוסים במלחמת לבנון, אז, והוא דרש להילחם בחזית הסורי, והוא חתם על תצהיר שהוא יודע שהוא מודע שאם הוא נופל בשבי הסורי, אז צריכים להוציא אותו להרגע על פי אמנת ג'נבה. את המסר הזה העבירו לערביי לוד, וערביי רמלה כבר תפסו טרמפ על העניין, ואכן תמרצו אותם. כשהתחילה הנהירה הגדולה, תמרצו, ובאמת נשארו מאוד בודדות. שווה להסתכל, יש אתר של יהודים טובים, יהודים הנפלאים שלנו, אתר של זוכרות, אתר מאוד מעניין, יש להם חוברת מאוד מעניינת על לוד רמלה, אני מתייחס לזה עוד, עוד לא החלטתי להסתכל על זה גם על יאלו. על יאלו? כן. לא מוצלח. אם אתם רוצים אני יכול להראות את זה. החוברות שלהם באתר. הם לא ברמה שנותנות איזושהי תמונה יותר מדי, הם לוקחים בדרך כלל איזה סיפור של פליט פה שם, והראייה שלהם לא ראייה מספיק מורחבת. אותי מה שמעניין בהדרכה באותם להציג זה את התמונות שיש למשפחות הערביות כדי להראות מה היה. עוד פעם, אני צמחוני קטן מאוד, אני חושב שברגע שזה מלחמה, יש, אמר את זה, אני תמיד, יש נביא ערבי, אני קורא לו. ב-1905 היה בחור, היה סופר ומשורר ערבי בשם נג'יב אזורי, שכתב יפה גם. והוא כתב, אחרי הקונגרס הציוני שהיה ב-1904, הוא כתב שבמזרח התיכון עולות עכשיו שתי תנועות לאומיות ונגזר עליהן שתוכזנה זו בגרונה של זו עד שתגבר אחת מהן. ואני רוצה להיות בצד הגובר, ואני סומך על הילדים שלנו שיהיו בצד הגובר, אני כבר בדור שצריך לסמוך על הדור הבא. וזהו, אבל, ואני חושב שזאת התמונת המצב. אבל עדיין, התנועת מצב שאתה מתאר, מדוע הם ברחו על הרקע של חשש ממה שנקרא ההפתחניקים שאחרי, ההפתחניקים בלוד ירו חופשי, הביאו משאיות ותחפו אותם. זה נכון, לא, אבל הוא אומר למה הם ברחו. זאת אומרת, אתה מתאר את זה על אספקט שבכל חשש, אני לא יודע מה המציאות שם. לוד יש ספר שלם, מפורש ומוצלח. שמריה דיבר ברמלה, לא בלוד. שם הוא מציג שני הצדדים. ברמלה הם חזרו. ובאותו יום הכניסו את כל רמלה כבר עם העולים החדשים, והערבים ראו שכבר לא יהיה להם בתים. התחילו לדחוף את הגדרות. ואז העלו אותם למשאיות וזה כולה. אני אומר, על זוכות אפשר לדבר הרבה. הם הגישו בגץ לגבי שילוט באזור הזה, והחליפו שלטים, והביאו שלטים. סיפור שלהם רק על ניסיון להנציח פה את שלושת הכפרים או את ארבעת הכפרים, כי דיר איוב אמרתי כבר פונה על ידי הבריטים ב-48. זאת לא הסוגיה שאנחנו עוסקים בה היום, למרות שהיא מאוד מאוד מעניינת. בכלל, הקרבות פה ב-67 הם קרבות מעניינים מאוד, כי למעשה אף אחד לא תקף אותנו חוץ מגורם אחד שהיה פה, היה פרוס במוצבים ובעיקר בלטרון, וזה הגדוד המצרי. בוא נזכור, בשבועיים לפני תחילת המלחמה, חוסיין נוסע לקהיר וחותם על הסכם הגנה משותף עם המצרים, זה מה שמוטט לו את הצבא ב-67, כי הפיקוד היה בו של קצין מצרי, והוא מקבל, הוא חוזר עם גדוד קומנדו מצרי. והגדוד הזה נוסע לאמן, אומר לו לא, באמן אתה לא תהיה, תלך לנקודה רחוקה ביותר, בוא נשים אותך פה באמבס ולטרון. והוא שם אותם פה, והם מפתחים תורת לחימה, תוכנית מבצעית לכיבוש שדה התעופה לוד של אז. ועם פרוץ המלחמה, בשעה 9:00 שהירדנים נכנסים לקרב, ניתנים שני פקודות שדרך אגב שניהם יבוטלו, אחד מהם בלכבוש את הקסטל, והירדנים ירדו מזה. ופקודה נוספת, המצרים יורדים ומתחילים ללכת ברגל מהגבעה, מגבעת הקבר והגבעה של הטרון, מתחילים ללכת ברגל חיר לכיוון שדה התעופה לוד. אין פה כמעט אף אחד, יש פה רק את הגמריסטים הזקנים, יש פה יתרון אחד גדול. גם קיבוץ שלבים וגם קיבוץ נחשון נמצאים לפני הקציר, והם יורים כמה פגזי תבערה, כמה פצצות מרגמה, ומבעירים את השדות, והמצרים נמוגים באשן. ירדני, גדוד במצרי שלהם נמוג באשן. יש שוב, אני עכשיו עובד על הפעילות שבעיקר של חטיבה 16, אבל גם ישבתי על התיקים של חטיבה 4. יש את הספר זיכרונות של נאצר.
שנאצר מספר יותר על החטיבה הדרומית, שהוא היה שם בפלוג'ה, אבל הוא מספר, בסך הכל יש לו שם ארבעה פרקים, זה לא רק, זה חטיבה מצרית, כששני גדודים שלה הולכים לכיוון של רמת רחל, והגזרה של דרום ירושלים. לא, זה 48, אנחנו מדברים על 67. לא, אני מדבר עכשיו. אנחנו מדברים על 67, 48, הקרבות המצרים, אנחנו טיפלנו בהם בהזדמנות אחרת. המצרים... לא, הם גם נפלו פה, ישב פה כוח, ישבה פה פלוגת, ישבה פה מחלקת מרגמות מתוגברת, שבעצם הייתה בסדק של 16 קנים, שהיו לה גם במקרה... כתב על זה עכשיו, אחר כך ספר יגאל לב, שהיה הסופר על הירחמו, היה המפה של הפלוגה הזאת, שהייתה פלוגה מסייעת. היו לה מקחים והיו לה 12 קנים של 120 ו-12 קנים ו-14 קנים של 81, והם היו מטווחים על העמק והם הורידו פה עם כל הלב. והוא מתאר את זה, בשני ספרים שלו הוא מתאר את, את הכוח, את הזרוע אלוהים שיש לו ביד פתאום. שיש גדוד בשטח פרוס והם פשוט נעלמים. כן, הם פשוט העלימו אותם, אבל בואו נחזור שנייה לארכיאולוגיה. נשאיר עוד 67, הבטחתי באחת וחצי לסיים, אני רוצה לסיים רק במה יש מעבר. אבל תגיד למה הבטחת באחת וחצי, כי אתה מגויס למגב. אני מגויס למגב, את אומרת את זה בהתלהבות רבה, הייתי אומר. את תשלמי על זה, את תשלמי על זה. אני מגיע בה, הייתם נותנים לי מגב ביד ואומרים לי, אתה מגויס. אבל בואו שנייה אחת, רק לסיום. מאוס שווה סיום נוסף, חבר'ה, יש פה עוד חלקים, אבל אמת המים הזאת, בסופו של דבר, בתקופה הרומית, זורמת ומגיעה לבית מרחץ. בית המרחץ הזה, שמרדכי גיחון, שהוזכר כמה פעמים היום חפר מצוות אוניברסיטת תל אביב, היה המקום הקדוש ביותר של חפר. כי נבנתה עליו כיפה. חבר'ה, בית מרחץ באופן... אנחנו תמיד מציירים בתור ילדים מבנים עתיקים בתור כיפות, אבל אני גם בתור ארכיאולוג וגם בתור צייר יכול להעיד שאין הרבה מבנים עתיקים עם כיפות. כיפה זה דבר מאוד מסובך לבנות. בעולם העתיק בנו כיפות מדומות, מבוץ, אבל כיפה מאבן כמעט אין, חוץ מחדר חם של בית מרחץ. חדר חם של בית מרחץ אתה חייב כיפה, כיפה או כמרון כמו במצדה, כי העדים שעולים מההיפוקאוס, מהקלדרה הגדולה, אם הם היו מתאבים על התקרה, היה יורד עליך גשם קר, זה לא נעים כשאתה מחומם. ולכן בנו כיפות. והמעיין, התעלה הזאת שהגיעה לשייח' אבן אל-ג'אבל ביציאה מאמאוס, הגיעה לאתר שבו נבנה בית מרחץ. באו הערבים של אמאוס, ראו מבנה עם כיפה, וכמובן קבעו שקבעו שם צדיק. ומסביב לקבר הצדיק הזה נבנה בית קברות שלהם. והוא בא לציון, את צוחקת? אז בוא, את בטח יהודיה, נכון? אז בואי אני אסביר לך מה היהודים עשו. אז בואי נסביר לך מה החברים היהודים שלך עשו, כמו שיונה אוהב להגיד. חבר'ה, ליד כפר סבא יש בית מרחץ רומי. ולבית המרחץ הרומי הזה יש כיפה. באו המוסלמים והפכו אותו לקבר שייח, אבל לא ידעו איזה צדיק זה. בנימין. אז אמרו לו, אמרו, הדה נבי אל ימן, זה הנביא מהדרום. באו החסידים ושמעו, נבי אל ימן, זה קברו של בנימין הצדיק? לא רק שהפכו את זה לקבר בנימין הצדיק, אלא... כמובן יש שם ישיבה, הגזמת, בנימין ולא תהיה ישיבה. אבל הם משרד הדתות, כן, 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 זה, האפידמיה מדבקת. אבל משרד הדתות הזמין מרשות העתיקות חפירה ארכיאולוגית מסביב כדי להכשיר רחבת חניה לכל הצדיקים שבאים להתפלל. מה הם מצאו? את תעלות ההזנה של בית המרחץ. הוא בא לציון גואל. אבל אל תדבר אותנו עם העובדות. ברור. למה קבר דן פה הוא אחר? קבר דן, זה סיפור הרבה יותר מורכב, זה הוראה של בן גוריון. בסדר? נעזב את זה הפעם. אריה, כן. איתן איילון חפר שם בריכת דגים. איתן איילון חפר שם בית מרחץ שלם. איפה? בנבי ימין, כן. יש שם מכלול שלם, זה מכלול גדול מאוד, לא ניכנס כרגע לחפירה. יש שם תעלות הזנה, יש שם מערכת מים גדולה מאוד, כולל בריכות דגים. חבר'ה, בריכות דגים, לא נעים להגיד, היה חלק מהפן של כל אתר כולם.
אוקיי, אז אין ואס, כולל הכנסייה וכולל פסיפסים וכולל סיפורים שמונים שאנחנו... אגב, אנחנו חפרנו ליד פרוד איזה מערת קברים לפני כמה שנים. מישהו מאיתנו ביקר שם השנה ככה בטיול. כן. ברור, תשמע, היה לי חבר, בחור מהצבא. הם רק לא יודעים שמצאנו שם עצמות חזיר בפנים. נו באמת, זה עוד הוכחה. הצדיק התגבר אל החזיר. העצמות היו שלמות, למה הרבי אמר לו, תפעל, אבל אל תמצוץ את העצמות. יש לי חבר מככה, מבית רימון, בחור שהייתי בצבא, הוא אומר, הקיבוץ פושט את הרגל, אמרתי לו, אין בעיה, סלע בולט יש לך ליד, שים שלט ויגיעו... תצבע אותו בתחלת. בדיוק, שים שלט, שם אותו בתחלת. חבר'ה, זה רק חלק קטן מהסיפור, הסיפור, כל אזור בארץ מכיל הרבה הרבה יותר סיפורים, אבל זה, אם היה אפשר להורס מה יש בפנים, יש פה כימורון גדול מאוד, שאליו מגיעים המים, זה העקד. זה הכימורון, ומפה הקורבה שאנחנו... מכאן שם הקורבה שאנחנו נמצאים אליה. רכס תותחים, איפה הוא בדיוק? לא, אז איפה היו התותחים עצמם? תותחים עצמם, אני לא מצאתי. תפתח מפה. ובמפה כתוב בערבית? מה כתוב בדהם? איפה מופיע רכס תותחים? אבא, אבא, זה היה אבא. איפה יש עוד כמה מאות מטרים בהמשך? לא, יש שילוט, לא. יש את דהר ויש את אבר, אבר הוא השלוחה של דהר. דהר ולערבי זה הפסגה. אבר זה הצי הלבני, ויש פה לא מעט הצי לבני למעלה שהיו למעלה הרכס. חבר'ה, אזור מעניין מאוד, ואפשר עוד לדבר עליו הרבה. איפה הקמרון? הקמרון? איפה? בתנאי שאני אצליח דרך שמעון ואולי דרכך בפנים. תודה רבה. את כולו? לא, זה יכול כמה דפים. לא, לא, אין בעיה, כולו, זה כזה. זה בעיה שלנו. זה בעיה. אין לי ולא לשם. תמיד, זה שבא בא לי חדם. זה עבודה שלי.